שם לכולם, תודה שהצטרפתם אליי, היום יום שני, החמישי לפברואר 2018, אנחנו עם החלק השני של הסקירה השבועית, סקירה על מניות בישראל ובארצות הברית. גם החלק הזה יחולק לשני פרקים, הפרק הנוכחי סקירה על מניות בישראל, ובסרטון הבא, שישלח מאוחר יותר, סקירה על מניות מארצות הברית. בואו נעבור מיד לדוח עוזק ועוצמת מניות. על המסך אנחנו רואים את תוכנת ג'ק בר אלרט, אני מבצע פה אימפורט, קובץ מהאתר, זה הדוח שקיבלתם היום בבוקר, חמישי לשני, נפתח את טבלת מניות ישראל מלאה, וניגש כאן לתצוגה מלאה, אסטרטגיה TOT, מכיוון שאני מעריץ את הדוח הזה על כל מניות הבורסה הישראלית, אנחנו צריכים למיין לפי הווליום, וכמו שאתם רואים, אין פה אף מניה שהמחזור הממוצע היומי שלה הוא מעל 100 אלף שקל. היחידה פה קרובה אולי זה 75 אלף שקלים ביום. זה מחזור מאוד נמוך, לא הייתי מציע להפעיל את האסטרטגיה על מניות עם מחזורים כל כך נמוכים. אם אתם לא יודעים מי זאת המניה הזאת, כי זה רשום פה באנגלית, פשוט תלכו כאן, תלחצו על רשימת מניות ישראל מיון לפי סימבול אנגלי, תקבלו את הטבלה הזאת. הטבלה הזאת ממוינת לפי סימבול אנגלי, אני מחפש פה את MDPR, אפשר לראות כאן MDPR, זאת MediPower וכאן רשום מספר הבורסה של המניה. אז בואו נפתח ונסתכל עליה. כמו שאנחנו רואים, מדי פאוור נמצאת כאן שלושה שבועות לפחות בתהליך של ירידה כאשר היא עוברת ממצב של Overbot אקסטרים, למצב של Overbot אקסטרים, ולמעשה אתמול נותנת כאן אה, מצב של TOT מה שאומר שרבים הסיכויים שהמליה תעשה כאן איזשהו תיקון עולה לא בגלל שהמליה חזקה אלא בגלל המצב הייחודי שבו הצטלבו למעשה שני פרמטרים האחד OBOS והשני רצועות TOT שניהם חייבים להתקיים התנאי הראשון המחיר נמצא מתחת לרצועה התחתונה, מה שאומר שהמניה קיבלה כאן ציון של מינוס 75 ומטה, והתנאי השני שה-OBOS יהיה מתחת, והמשמעות היא שהמניה קיבלה ציון כאן של מינוס 100 ואילך, ברגע ששניהם מתקיימים, הסבירות שאנחנו נראה את ההיפוך כלפי מעלה מאוד גבוהה. אז זאת למעשה המניה היחידה שאנחנו רואים פה בטבלה, אפשר לראות שמדי פאוור קיבלה כאן ב-OBOS מינוס 173 וברצועות היא קיבלה כאן קרוב למינוס 90 כך שמדי פאוור עונה על הכללים אבל שוב פעם מחזור מאוד נמוך לא הייתי בכלל סוחר עליה אם אני מסתכל על שאר המניות אפשר לראות שהמחזורים פה הם ממש ממש קטנים בואו נסתכל על אסטרטגיה G-Enter נמיין לפי ה-volume average יש לנו פה כבר אה, כמה מניות יש לנו פה את עורמת טכנולוגיות, פלסון, דנאל, יש לנו כאן את כלכלית ירושלים, דימרי ואנג'ל שמנהיה עם מחזור מאוד נמוך. עברתי על כולן, היחידה שנראית ממש טוב היא עורמת טכנולוגיות, בואו נפתח אותה. עורמת טכנולוגיות אפשר לראות על הגרף היומי. שהיא פורצת רמת התנגדות חשובה, רמת ה-23,230 שקלים למניה, וחוזרת לבדוק אתמול. היא נוגעת כאן ברמה הזאת. היום אנחנו רואים שהפתיחה שלה היא חיובית. מאז רמת הכסף נראה בסדר גמור, ה-OBOS לא נמצא כרגע באיזשהו מצב של קיצון, הוא היה בקיצון, כרגע שחרר קצת לחץ. סך הכל המניה נראית בסדר גמור, אם נסתכל על שלושת הממדים שלה, אפשר לראות שעל הגרף החודשי ה-OBOS לא מוצג וזאת בגלל שהמניה היא כרגע מניה חדשה ב-2015 היה כאן איזשהו פיצול בכל אופן אני סקרתי גם את המניה הזאת כמובן אה, לא מזמן ואפשר לראות את מגמת העלייה הברורה שלה אפשר לראות כאן על הגרף השבועי את רמת התמיכה החשובה זו הרמה הזאת שכאן האזור של ה 22000 אלף לא ואילו על הגרף היומי כמובן יש לנו את הרמה של ה 23000 זו הרמה שכאן כך היא נראית מצוין, גם מבחינת מס ורעי המסחר, גם מבחינת ה-OBOS, -או אומנם הוא קרוב יותר לחלק העליון, אבל הוא עדיין לא במצב של אוברבוט. בואו נסתכל על האסטרטגיה השלישית, ספורט. האסטרטגיה הזאת אומרת שני דברים עיקריים. הדבר הראשון, המניה נמצאת בקיצון, או קיצון שלילי או קיצון חיובי, אוברבוט או אוברסולד. והדבר השני, המניה הגיעה כעת לרמת התנגדות או רמת תמיכה. כך שהנקודה שהיא נמצאת בה כעת היא נקודה מאוד מעניינת. עברתי כאן על כל המליות, המניות שנראות לי פחות או יותר שכדאי להסתכל עליהן הן מליסרון ותא הטכנולוגיות. בואו נסתכל עליהן. על המסך אנחנו רואים את מליסרון, מליסרון נמצאת במגמת ירידה כבר כחצי שנה אם לא יותר, היא הגיעה אתמול כמו שאנחנו רואים לרמת תמיכה והיום היא שוברת את הרמה הזאת אנחנו רואים את זה כאן, ולמעשה הופכת את הרמה הזאת כעת לרמת התנגדות, אפשר לראות שה-OBOS נמצא במצב של אוברסולד, מה שאומר שהפוטנציאל כלפי מטה הולך וקטן, שימו לב פעם שעברה שהיא הייתה באוברסולד, היא ביצעה כאן את התיקון העולה, אני מניח שזה מה שהיא אמורה לעשות גם בנקודה הזאת, אני פחות מתייחס כאן למעצמת הכסף, אנחנו רואים פה יום אחד עם מחזור גבוה, אבל הוא לא מלמד על הכלל, אם היינו רואים מספר ימים עם ארזורים גדולים, יכולתי להתייחס לזה. בואו נסתכל על המניה השנייה. מניית תא טכנולוגיות אפשר לראות שהיא נכנסה פה למצב של אוברסון, ובמקביל מגיעה לרמת תמיכה אתמול, רמה די חשובה. אם אני אתקרב לחלק האחרון, נוכל לראות שאתמול היא ירדה מהרמה הזאת, חזרה וסגרה מעל רמת התמיכה, וכעת היא נמצאת מאז פתיחת המסחר, מתחת לרמה הזאת. השאלה היא כמובן, איך היא תתמודד מול הרמה הזאת, רמת תמיכה מאוד חשובה, אפשר לראות שהרמה הזאת מלווה אותה למעשה מאז יולי שנה שעברה, ושבירה של הרמה הזאת בצורה מוכחת, תוריד את המניה הזאת הרבה הרבה יותר למטה. והמניה האחרונה שאני רוצה להסתכל עליה, מניה שעלתה בחיפוש של מניות לטווחים יותר ארוכים, מניית פוקס, בואו נסתכל עליה. זהו גרף שבועי של מליאת פוקס, אפשר לראות את החשיבות של רמת 6,565 שקלים, כאן שימשה כהתנגדות, פרצה את הרמה הזאת, בדקה אותו במהלך החצי שנה האחרונה, ובשבועות האחרונים אנחנו רואים שהיא מתרכזת סביב הרמה הזאת, בואו נסתכל על שלושת הממדים. אפשר לראות כאן על הגרף החודשי עד כמה הרמה הזאת היא חשובה, הנה היא פה, הרמה הזאת מתפקדת למעשה מאז 2016, אפשר לראות אותה על הגרף השבועי, האזור הזה שכאן, בהחלט רמה מאוד חשובה, והשאלה היא האם זאת תחנה והצטרפות לפוקס, בהחלט אפשרי. אין ספק שהאזור הזה הוא אזור כל כך חשוב, ואם אני מסתכל על הגרף היומי, הייתי אפילו נותן טיפה יותר למטה, האזור הזה כבר היא הייתה מתאימה לאסטרטגיית ספורט, בל בבד עם אה, היותה על הרמבטים הגדולים בתחנה, ואם אני ער לעובדה שה-OBOS לא בחודשי, לא בשבועי, לא נמצא עם המצב של קיצון, וביומי הוא נמצא דווקא בחלק התחתון, אז בהחלט אי, יכולה להיות פה תחנה לא רעה במניה הזאת. עכשיו בואו נסתכל על שתי המניות שלא לא קשורות לדוח. המניה הראשונה אלבית מערכות שאני עוקב אחריה בשבועות האחרונים, ומניה טאוור. על המסך אנחנו רואים את מניית טאוור, מניית טאוור החלה פה לא עכשיו, היא התחילה כבר לפני כחודשיים בפנייה של מהלך יורד, לאחר שהיא הגיעה בממדים הגדולים לרמות של אוברפוט אקסטרים, אני בכל סקירה בסקירות האחרונות הדגשתי שהמנייה הזאת, הכיוון שלה צריך להיות למטה, היא צריכה לעשות תיקון יותר עמוק מכפי שהיא עשתה עד היום, זאת מנייה עם עוצמה חזקה, מנייה שאני רואה אותה בעתיד ברמות יותר גבוהות, אבל אני חושב שבחודשים הקרובים היא הייתה צריכה לעשות איזשהו מהלך של תיקון. אנחנו זוכרים היטב שהמניה הזאת הייתה המניה שלי, או הבחירה שלי, לשנת 2017, ועשתה מעל המצופה עם עשרות אחוזי תשואה. הגיע הזמן שהיא תנוח, ולאחר מכן סמיר להניח שהיא תחזור אל מגמת העלייה הארוכה שלה. אנחנו מסתכלים פה על טאוור ורואים פה את ה... פער המחירים שנפער אתמול כתוצאה מהמסחר של יום שישי בארצות הברית. המניה שוברת כאן רמת תמיכה חשובה. אפשר לראות כאן את האזור הזה שכאן. אנחנו תכף נסתכל על גרף המניה בארצות הברית. אנחנו רואים פה את פער המחירים. כרגע המניה יוצרת פה בארץ לפחות מגמת ירידה מאוד ברורה לטווח הקצר. אפשר לראות שהמניה שחררה פה כבר את הלחץ, היא לא נמצאת באיזשהו מצב של קיצון. אם נסתכל על המניה בארצות הברית כאן זה כבר נראה יותר נכון ללא פערי ארביטראז' אפשר לראות כאן את הרמה הזאת שהיא שברה ובאותו יום, יום שישי האחרון, היא גם הופכת את הרמה הזאת לרמת התנגדות אני מדבר על אזור 33 דולר למניה מעניין לראות איך היום עם פתיחת המסחר המניה תתמודד עם האזור הזה, אזור ה-33 דולר, במידה והיא ממשיכה למטה, סביר להניח שהיא תתחיל פה מהלך של מגמה יורדת. בואו נסתכל על אלביט מערכות. גם אלביט מערכות מניה חזקה וגם היא נמצאת באיזשהו תהליך של תיקון טכני. ראינו אותה לאחרונה, בימים האחרונים מנסה לעשות קאמבק, עולה למעלה, אבל עדיין יוצרת כאן שני שיאים יורדים, זאת אומרת עדיין אין פה המשכיות למגמת העלייה ארוכת הטווח שלה. על הטווח הקצר היא בהחלט הראתה פה סימנים יפים מאוד של uh, עליות, אם נסתכל על זה נוכל לראות את הרמה החשובה כאן, האזור של ה-49,490 שקלים למניה, אנחנו רואים פה אפילו כניסה של כספים בימים האחרונים בהחלט ביטוי טכני למגמת העלייה שאנחנו לא רואים על הגרף היומי, כך ש-49 אלף כרגע היא תחנה ללונג לטווח הקצר והמיידי, עדיין, בטווח היותר ארוך, היא בסך הכל מתקנת את הירידה שלה כפי שהחלה אותו באוקטובר שנה שעברה. זהו, זה הפרק הראשון, סקירה על מניות בישראל. יותר מאוחר תקבלו את הסקירה על מניות בארצות הברית. תודה שהצטרפתם אליי ולהתראות